מס... מסכת מגילה דף כא עמוד א אנחנו מתחילים מתחילת הפרק זה בעצם אמצע העמוד ולכן גם נמשיך מעט לעמוד הבא אומרת המשנה בתחילת הפרק הקורא את המגילה עומד ויושב מי שקורא את המגילה יכול לעמוד ולשבת קראה אחד, קראו השניים, יצאו. כלומר, גם אם אחד קורא את המגילה, גם אם שניים קוראים את זה בבת אחת, יצאו ידי חובה. מקום שנהגו לברך, יברך, ושלא לברך, לא, לא לברך. אם המנהג לברך על קריאת המגילה, מברכים. ואם המנהג לא לברך, לא מברכים. והגמרא תבהר מה הכוונה לברך על קריאת המגילה, כי הרי אנחנו מברכים על כל מצווה. כל מצווה שיש לנו אנחנו מברכים. אז מה הכוונה לברך על קריאת המגילה? בשני ובחמישי בשבת במנחה. בשני ובחמישי, וגם בשבת במנחה, קוראים שלושה בתורה. אין פוחתים מהם ואין מוסיפים עליהם. אז יש שלושה עולים בשני חמישי ובמנחה בשבת, לא פחות ולא יותר. ואין מפטירים בנביא, אין לנו הפטרה. בעבר היה מנהג, או המנהג היה, שהעולה הראשון הוא מברך ברכות לפני קריאת התורה, והעולה האחרון הוא מברך ברכות אחרי קריאת התורה, וכל העולים באמצע לא מברכים, לא בהתחלה ולא בסוף. וזה מה שאומרת המשנה, הפותח והחותם בתורה מברך לפניה או לאחריה. כמה קוראים בימים אחרים? בראשי חודשים ובחולו של מועד קוראים ארבעה, אין פוחתים מהם, ואין מוסיפים עליהם, ואין מפתיעים מן אבי. בדומה ליום חול, פשוט שיש ארבעה ולא שלושה בתורה, קוראים בתורה. וכמו שהיה ביום חול, הפותח והחותם בתורה מברך לפניה ולאחריה. אז הראשון מברך בהתחלה, האחרון מברך בסוף, ברכות התורה. זה היה המנהג בזמן המשנה. זה הכלל. כל שיש בו מוסף ואינו יום טוב, ואם יש תפילת מוסף וזה לא יום טוב, כמו למשל ראש חודש או חול המועד, קוראים ארבעה. ביום טוב חמישה, ביום הכיפורים שישה, בשבת שבעה, ובשבת אין פחותים מהן, אבל מוסיפים עליהם, אפשר להוסיף קריאה בתורה. ומפטירין בנביא, וגם כן יש לנו הפטרה. הפותח והחותם, הפותח והחותם בתורה, מזרח לפניה ואחריה, כמו שלנו בשאר הקריאות שהראשון מברך לפני והאחרון מברך אחרי. רק נקרא את רש"י האחרון במשנה, למה לא מוסיפים ביום חול, וגם כן בראש חודש? ובכל המועד, ואין מוסיף עליהם, בראשי חודשים ובכל המועד, נא מעיקא ביטול מלאכה דמלאכת דבר האבט מותרת. בעצם אנחנו לא רוצים בימות השבוע הרגילים להוסיף יותר מדי עליות בתורה, כי זה מאט את התפילה, ואנשים צריכים ללכת למהר לעבודה שלהם. מה שאין כן, כשיש שביתה, כמו יום כיפור, שבת, שאין לנו כאן את הטעם הזה שאנשים ממהרים לעבודה, ואין כאן ביטול מלאכה. אנחנו בגמרא. מה שאין כן בתורה. אמרנו שאת המגילה אפשר לקרוא או בעמידה או בישיבה, אבל בתורה לא ככה, זה דווקא בעמידה. מנען ימילא מאיפה לומדים את זה, אמר רבי אבאו, אמר כך, הקב"ה אומר למשה, כשהוא מביא לו את התורה, ואתה פה עמוד עמדי. אתה צריך לעמוד כשמקבלים תורה, זה משהו שהוא מאוד חשוב, קבלת תורה. ואמר רבי אבאו, אלמלא מקרא כתוב, אי אפשר לאמר אילולא הכתוב היה אומר את זה, אנחנו לא היינו יכולים לומר את זה. כביכול, אף הקדוש ברוך הוא בעמידה, כאילו הקדוש ברוך הוא אין לו גוף, אבל כאילו גם הקדוש ברוך הוא עומד. ואמר רבי אבאו, מנין לרב שלא יושב על גבי מיטה וישנה לתלמידיו על גבי קרקע, איך זה שאנחנו יודעים מאיפה לומדים שהרב לא יושב על איזה מיטה, על ספסל נוח, והתלמידים שלו יושבים על האדמה, מאיפה לומדים את זה, שנאמר, ואתה פה עמוד עמדי, אתה תעמוד ביחד איתי. כלומר, כאילו הקדוש ברוך הוא ומשה ביחד באותו מצב כשלומדים תורה. נתנו רבנן, מימות משה ועד רבן גמליאל לא היו למדים תורה אלא מעומד, לומדים תורה כמו שקיבלו אותה, בעמידה. אבל מי שמת רבן גמליאל ירד חולי לעולם, נהיו יותר חלשים, והיו למדים תורה מיושב. והיינו את לת... נען, זה מה שיש לנו במשנה, מי שמת רבן גמליאל בטל כבוד תורה, כי בעבר היום, לומדים בעמידה, רבן גמליאל נפטר ואז... הכבוד של תורה בטל, היו צריכים לשבת בלימוד תורה. כתוב אחד אומר, וישב בהר, משה רבנו יושב בהר. וכתוב אחד אומר, ואנוכי אמנתי בהר, אז האם הוא עמד או ישב. אמר רב, עומד ולומד, יושב ושונה. רב, תיעוץ אחד של רב, כשהוא למד הפעם הראשונה, הוא עמד. כשהוא חזר על זה, כשהוא שנה על הלימוד שלו, אז הוא ישב. רבי חנינא אמר, לא עומד ולא יושב, אלא שוכה, הוא נשען. אז הוא לא עמד ולא ישב. רבי יוחנן אומר, אין ישיבה אלא לשון עקבה. ישיבה לא הכוונה שעכשיו ממש פיזית יושבים על כיסא, כמו שעכשיו למשל אני יושב כאן על כיסא, אלא להתעכב. הכוונה היא שהוא נשאר שם, שנאמר, ותשבו בקדש ימים רבים. עם ישראל ישב בקדש הרבה ימים, לא הכוונה שכל הימים שהם ישבו, אלא הכוונה התעכבו שם. רב אמר הסבר אחר, רכות מעומד וקשות מיושב. הדבר שרח נוח ללמוד אותו. אותם אז הוא למד בעמידה. הדברים שקשה ללמוד אותם הוא למד ביש... בישיבה. במגילה למדנו במשנה שקראה אחד, קראו השניים, יצאו ידי חובה. יצא ידי חובה. גם אם אחד קרא, גם אם שניים קראו בת אחת, יצאו ידי חובה. ונעבור לעמוד הבא. אומרת הגמרא, תנא מה שאין כן בתורה. בלימוד תורה זה אחרת. אנחנו נסביר את זה עוד רגע. תלו רבנן, בתורה אחד קורא ואחד מתרגם. מישהו בעבר היה נהוג שיש מתרגם, גם אצל התימנים, חלק מהתימנים, גם תרגום, אחרי, תוך כדי הקריאה, אז אחד קורא, לא שניים בבת אחת, אלא אחד קורא, ואחר כך אחד מתרגם. ובלבד שלא יהיה אחד קורא ושניים מתרגמים, שלא יהיה שניים מתרגמים בבת אחת. ובנביא, אחד קורא ושניים מתרגמים. אז בנביא, גם שניים יכולים לתרגם, ובבת אחת הם אומרים את התרגום, בבת אחת. ובלבד שלא יהיו שניים קוראים ושניים מתרגמים. שלא יהיו שניים קוראים ושניים אומרים את התרגום. שרק אחד יקרא ושניים יכולים לתרגם. ובהלל ובמגילה אפילו עשרה קוראים ועשרה מתרגמים. אפשר גם כמה שמדברים בבת אחת? מה איתה מה? ועכשיו אנחנו גם כן נותנים את ההסבר של זה, מה איתה מה? כיוון דחביבה יאהב יהבי דעתיו ובשעמי, כיוון שקראת המגילה והלל לדחביב אנשים פלוטים את דעתם, מכוונים יותר ושומעים. מה הבעיה כשהרבה אנשים קוראים בבת אחת? שקשה לנו לשמוע הרבה אנשים שמדברים בבת אחת. ולכן אם שניים קוראים בתורה אז קשה לנו להתרכז. אבל קראת המגילה וגם הלל, כיוון שזה כל כך חביב לאנשים, אנשים כבר מכירים את ההלל, אנחנו יכולים למצוא את הקשב ולהתרכז גם כששניים או אפילו כמה קוראים בבת אחת, אנחנו יכולים להתרכז. ולכן בתורה, לא. עושים את זה ששניים קוראים בבת אחת, אבל בקריאת המגילה אפשר ששניים יקראו בבת אחת, עד כאן דף כא עמוד א.